en mamadio tercioni. Bonea tiz mo arreca vea historia sin cacal. En algún tujim, esta boda se cacal vea Argentina. Bestilat eitzim, ubecar bestilat jason. כבוד גדול בשבילנו שנצליח לצקת גם תוכן מעשי לשיתוף הפעולה הזה וליכולת שלנו לקחת את היתרונות היחסיים שהצטברו כאן במשך 116 שנים של עבודה מאוד מאוד מקצועית של קרן קיימת. אנחנו מוכנים לקחת את האתגר הזה ויחד איתך גם בארגנטינה לעשות דברים. רוצים את השר ולערב אותו ולהראות לו מה אנחנו עושים בשנים האחרונות בקרן קיימת, מה אנחנו, ממה אנחנו גאים כל כך. אין בעצם יישום של תיקון עולם יותר ממשי כמו איכות הסביבה, איכות החיים, ולשמור על עצים ולשמור על אנשים ולשמור על כל מעמד שאנחנו יכולים להיות שותפים. סיור משמעותי ביותר עם השר פה בצפון הארץ ובמרכזה בנושאי ייעור, שיקום יערות לאחר שריפות, מניעת שריפות, ניהול משאבי מים ועוד. יום מוצלח ביותר. לשתול עץ זה לא רק עץ בעולם הזה, וזה לא גם באדמה. זה עץ ששורשיו מגיעים לשמיים. והפירות הם פירות שאנחנו בעצם נחגוג ביחד.